סוג פרפר היא בעצם שילוב של מרווח עולה ומרווח יורד, כאשר השורט נמצא על אותה נקודה. ניתן לבצע את האסטרטגיה או בקולים או בפוטים, או גם בקולים וגם בפוטים ביחד. אם לצורך העניין, לצורך הדוגמה, אנחנו רוצים לעשות פרפר על סטרייק 1020, ניתן לעשות מרווח עולה בקולים, לונג קול 1000 ושורט, לונג קול 1010, שורט קול 1020, ניתן לעשות מרווח יורד בפוטים, לונג פוט 1030 ושורט פוט 1020. יש לנו בעצם פרפר על 1020. 1020 יש שתי שורטים, גם בקול וגם בפוט, לעומת לונגים בצדדים להגנות. האסטרטגיה מסוג פרפר היא מאוד מאוד רווחית, ואולי האסטרטגיה הרווחית ביותר, אבל קשה מאוד לדייק בדיוק לנקודה אחת בה תתרחש הפקיעה. אם הפקיעה היא ב-1020, זאת נקודת המקסימום רווח. אם הפקיעה היא כבר ב-1019 או 1021, הרווח יורד ב-100 שקלים, וכן הלאה וכן הלאה. כאשר אנחנו עושים אסטרטגיה מסוג פרפר, אנחנו בעצם עובדים על טווח של 10 נקודות בסך הכל, מלמעלה ומלמטה סביב השורט פחות העלות. למה הכוונה? אם המרווח העולה עלה 150 שקלים והמרווח היורד עלה עוד 100 שקלים, השקענו 250 שקל בעלות האסטרטגיה, המקסימום רווח הוא 750, מכיוון שאנחנו מתעסקים ב-10 נקודות, לוקחים את 10 נקודות כפול 100, 1,000 שקל, פחות העלות, 250 העלות, נשאר לנו 750 פוטנציאל רווחי. כלומר, האסטרטגיה מסוג פרפר יכולה להרוויח 400%. אבל רק אם אתה מדייק בדיוק על הנקודה, משהו שמאוד לא סביר שתצליח לעשות, מאוד נדיר שאנשים מצליחים לדייק בדיוק על הנקודה, אבל קיים. בכל אסטרטגיה, הכי חשוב שאנחנו תמיד יודעים מה הסיכוי, מה הסיכון, ובחיים לא לשים את כל התקציב שלנו על אסטרטגיה אחת. לעולם לא להשקיע יותר מ-20%, לטעמי לפחות, לא יותר מ-20% מהתקציב שלך באסטרטגיה ספציפית, כדי שתמיד יהיה לנו צ'אנס להרוויח באסטרטגיות נוספות.